רותי חולה, אני המורה המחליפה שלכם ויש לי בשבילכם עבודות כיתה. מונה המורה, את חיה בגליסיה. יאללה שלומי, תעשה כוחות. הגיע הזמן לקום לבית ספר. מתן תשב יפה! לא רוצה. נוח לי. אני ארשום לך הפרעה! לא אכפת לי. אם אתה לא קם עכשיו אני מתקשרת לאמא שלך! תתקשרי, את יכולה למסור לה גם דש. בואי, מתן המנהל. המנהל. בוקר טוב תלמידים. בוקר טוב למנהל משה. אני מקווה שכולם מתנהגים בסדר גמור. ברור שכולם מתנהגים בסדר גמור. כולם בסדר חוץ ממ... אל שלומי. אני צריכה מתנדב! אני רוצה המורה. אני. מי שיהיה בשקט. אוקיי, אני בוחרת מי שישב הכי יפה. נעמה, בואי. יש.